אני רוצה ברשותכם להזמין לבמה אדם שכבר 45 שנים עושה לילות כימים עבור החסד והנתינה ותיקון עולם. איש צנוע ויקר שחי חיי שליחות. גבירותיי ורבותיי, הרב אורי לופליאנסקי. בבקשה. שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו באו לך. ערב טוב, יקירתי, רעייתי, מיכל. ואם היה לנו זמן, הייתי עובר שם שם ומציין כל אחד ואחת מכם, אלפי מתנדבי יד שרה, שהאירוע הזה כולו שלכם ובשבילכם. אתם המתנדבים בעם ובני ובנות זוגם שהגעתם לכאן מחספין שבצפון הארץ ועד אילת שבדרומה, מ-122 סניפי יד שרה בכל רחבי ישראל. גם מחוץ לארץ, הישר ממונאקו, נמצא עמנו כאן אורח הכבוד שלנו, ידיד נעורים, העומד לימיננו ומכהן כיושב ראש המועצה הבינלאומית של יד שרה, מר אהרון פרנקל. מכובדיי, ראשי הערים, מנהלי קופות החולים, מנהלי בתי חולים בארץ בהם אתם נותנים את שירותי יד שרה, ראשי המשק והכלכלה בישראל, הנותנים לנו באהבה את ממונם, כדי שנוכל להמשיך ולפעול ולעשות למען כלל ישראל. וכולם נמצאים כאן ובאו לכבודכם המתנדבים בעם. אי אפשר להתעלם מהעובדה שאנחנו חיים בתקופה לא פשוטה. הרבה איומים וצרות מרחפים מעל ראשינו, ויש הרבה חושך מסביב. אבל הערב באנו כולנו כדי להתרכז באור, להגיד תודה להשם יתברך עד שזכינו להיות חלק מהפרויקטור האדיר הזה, מגוף התאורה העצום הזה, שנקרא יד שרה. וואו, הביטו סביב, ראו נא, כל אחד ואחת מכם, תסתכלו על מי שיושב לצדכם, תסתכלו על אלפי אלומות האור שאתם מקרינים ומפיצים בכל ישראל. איפה יש עוד דבר כזה? עשייה שכולם מרגישים שייכות אליה. איפה ישנם עוד אנשים כמוכם שמשאירים בבית
את הילדים, את הנכדים, את שעות הפנאי שלהם, ובאים רק כדי לעזור לזולת, לתת מכל הלב וללא תמורה לאנשים שהם אינם מכירים בכלל, רק יודעים שאלו שבאים הם אלו שצריכים אותם. ואם צריכים אותם, הרי אנחנו כאן בשבילם, שהרי אלו הם חלק מהעם שלנו, ויש לנו את הזכות להיות שם בשבילם. איפה יש עוד ארגון כזה המסייע לכמיליון איש בשנה, אינו זוכה לשום תקצוב ממשלתי, אך מתקיים וברוך השם מנדיבות ליבם של אנשים טובים הרואים את הצורך ויודעים את המטרה? והנה זכינו כבר 45 שנה להיות שותפים בעשיית חסד המקבצת את המתנדבים מכל המגזרים אשר נותנים את הלב והנשמה עבור אנשים שגם הם מגיעים מכל שכבות האוכלוסייה בישראל, ומבלי לשאול למה, מדוע, מי ולאן. אכן, באמת, אין מילים שיכולות להביע את התודה והערכה לכל אחד ואחת מכם. לא פשוט להתמיד, ואתם עושים את זה באופן יומיומי, מתמידים בעשיית חסד בכל מזג אוויר, בכל מצב רוח. זה הרי בכלל לא מובן מאליו, ואין באמת מספיק מילים שיוכלו להביע את ההוקרה והערכה המגיעה לכם. כל האירוע הזה מתחילתו ועד סופו הוא הוקרה והצדעה לפנים היפות של ישראל לכם. וכשאני רואה את כל האור הזה שאתם מקרינים, אני מתמלא באמונה ובביטחון שבעזרת השם האור יסלק את החושך, שהחסד יגבר וממילא הטוב ינצח. ערב חג הפסח, חג החירות, אתם, לכם, המעניקים חירות של אור ושל תקווה, ברכה שיהיה לנו חג כשר ושמח, וברוכים תהיו.